יהיה כאן בראשון זה רשוס. רשוס. זה תפילה. ואם זה רשות, והרבי שמעון, וזה הולך הרם בנדורים שם, שחיוב שם יכול לאכול, כן. וכתוב שם שזה חיוב. אחרי שהיא עשתה. למה אם זה רשות, למה זה חיוב? זה מה שרב חיים אומר, בשם הפריים. מה אומרים שם חיים? זה יורד מה שאמרתי. מה עבור של רב חיים? מה רב חיים אומר? מה רב חיים אומר? מביא ראיה מהר"ם מהדורם, שאישו, למרות שיתפה לו, אז אכילה אבל אכילה זה חיוב. אכילה זה חיוב. באמת, מה שאמרת לא נכון. לא קשר בשקותם. אבל מה התירוץ של עשר דויכה? מה הוא הוא אומר? אומר, לכן היא חיוב, כי זה חיוב, זה נהיה, זה לא קיומי. זה קיומי. אבל מה בכלל התירוץ של עשר דויכה? למה צריכים לדחות? אפשר להוציא את הגידי. אפשר לקיים שני. אפשר לקיים שני, כי יהיה אצלי במקולוס, יהיה מקולוס. זה לא בקול. כן, אבל הוא שואל למה אפשר להוציא... הגידים בלוע בקול. למה לא, כמו חולצוי, למה לא לעשות חולצוי, כמו שהרב מדבר. לחלוץ את הגידנושה, למה אפשר לחלוץ את זה? אפשר לקיים שניהם, הוא שואל שאלה, למה? אפשר שניהם. לחלוץ את הגיד. אסור זה לעשות כולה. זה לא מקולוס. יש להצריע זה בקולה. מקולוס. זה רעי בצוואר. מה רעי בצוואר? אפשר לקיים שניהם מפני שהבעל צולם מה שהוא רוצה, הוא נותן לה לאכול. אבל הרעי בדחה שכן צריך להוציא את הגיד. אסור לסעוד חלק מהפסח. והראי ודחת שזה לא חלק מהפסח, כך הוא שואל. הראי ודחת שזה נקרא מקולוס, אם מוציאים... הרבי אמר שאסור לאכול את זה. אבל איך צולים? למה לא עושה איזה דרך לא יש את זה? איך צולים את זה? אם צריכים להוציא את זה קודם, אז איך צולים את זה? אז חוטטים. וזה נקרא מקולוס? זה אומר הרבי שהיה זורק לו את הפסח בפנים. זה הצורה שתורה התכוונה. מה מחלוקת? שחוטטים. ככה, מה מחלוקת? לא התכוון, מה שאפשר. זה הרבי, זה מה שאומר. במצרים ודאי לא חלצו, קיבלה את האיסור. כתוב שעוד, איזה לא חבל איזה זה. קוטנות, מה? קוטנות, נשכנו לעשות. קוטנות ניסל ויסוס דורסת. אבל נושם, זה יוכל, אבל קוטנות. מה כן רשות? מה כן רשות? אם אחד ישחוט לאישו, זה נקרא איך אפשר להאכיל שלא למניעו לאישו? אז זה נקרא מנויוב של רשות. אם ישחטו בשבילה, זה לא יפסול את הפסח, זה לא שלא למנויוב. מוקטנים, כן. ניסל ויסוס דורסת, לא יפסול. אם מה שמותר להכיל קודם, זה בצד שאין עליהם איסור של פני, שאין עליהם נויב, שלא עולם מינוי. אבל לגבי זה, יש רב בנדורם, יש תוספות בבשורים שמנמי שדרך חינוך אין נוסח חינוך, לא בפייחס, פייחס זה בניקה.